שלום חברים. אז היום בסרטון אני אראה לכם את הבית שלי ואת האוהל שהכנו על המיטה של אמא שלי. בצורה אנחנו זה גם אני. תראו, זה הבית שלי. גם משהו? חכי, אני רוצה לראות. את תראי את הארנבת שלי. אם לא ידעתם, יש לי ארנבת. אתם בטוח יודעים כי עלינו כבר סרטון. זו הארנבת החמודה, כדור שם זה המשחק שלה, ולמה יש שם הרבה דברים כאלה של עץ, כי היא אוהבת לאכול עץ. עכשיו נראה פה, נכון, כי היא חרסנית. כאן הספה, כאן עוד כמה שתילים, נכון. פה הבית ספר שלנו, משחקים פה כדורגל, וכאן תסלמי אותי. יש פה לקחתי שמיר. שמיר טעים. אוקיי, עוד כמה צמחים, ספה קטנה, ופרח ושם- ושם יש, הם משחקים פה כדורגל וכדורסל. בואו תראו את הצמח תורמוס. נהדר. נמשיך. העלים שלו כאלה פרוותיים, אתם רואים פרווה? והנה ספה גדולה. ונוחה יותר ממה שחשבתי. ממשיכים לבפנים. ושוב. יופי! ברכה. הנה, כאן יש צמח, פיל, כל מיני משחקים. צ'יפס, סתם. ועכשיו ותביאו. תביאי. מסבירה. ובואי נוגע. וכאן יש עוד ספה. שם יש טלוויזיה, כאן את זה, שתי דובים על הספה. וכאן ארון, כל מיני דברים, טלוויזיה, שם ארון עם כל מיני דברים. פה שטיח, שולחן מעל דברים. ופה עוד ארגז עם משחקים. עכשיו נלך למה ששיילי רצתה להראות. יש כאן לוח. פה יש את הכלוב של הארנבת. פה פסנתר. ולמעלה יש עוד כמה משחקים. מה ששיילי כאן רצתה. זה לוח. וזה אורגן. כאן עמוד שאני לא יודעת מה עושים איתו. זה אור. עמוד אור. ששיילי עדיף שלא לגעת בו כרגע. הוא לא בטח. ואדמה. זה מה שרציתי להראות. אדמה. אדמה. עכשיו, שיותר והיא נוחה. היא לא נוחה לגמרי לדעתי. בכלל לא לדעתי. כל אחד פה מאותם פיל. אפשר לשים עליו כל מיני דברים. אני פיל טרויאני, אפשר לשבת עליו, אבל בעדינות. אבל זה גם לא טוב. לא לשחרר רגליים. גם אפשר ליפול. פה אפשר ליפול ככה. תביאי לי דוגמה. גם עדיף שלא ליפול. תביאי. לשבת על זה בגלל ש... תראי. אפשר אתה בעצמך. אפשר גם להפיל את הפיל עצמו. זה גם לא טוב. הוא יישבר לגמרי. אוקיי. יישבר עלי, והוא יכול להיפגע מהזכוכיות. ועוד פעם, נעבור הלאה. פה יש לנו קורקינט. פה נעליים, פה צמח שלא נראה לי שהוא אמיתי. יופי, ידעתי. עכשיו נעבור לחדר אוכל, ולפני החדר אוכל כמה משחקים. פה יש משחקים, בובות, בעיקר בובות, אבל גם שמיכות ומשחקים. רגע. בובות. אוי! עדיף שלא לעשות איתם הרבה. כן, לא לעשות איתם ככה. תסתכלו, בובות קשות. כן. יופי, ואז... זה קר לי וזה שרק אותי. נכון. עכשיו עברנו את המשחקים פה. תראו כמה זה חד. עכשיו עברנו את אלה. יש פה תיקים. שלי. שלה. ופה יש כל מיני תמונות. אנחנו לא רוצות כזה להראות לכם את הפרטיות שלנו. שלי, נוגה. אוקיי. זה הבית שלי. וזה תמונה שלי, עם המשפחה. אוקיי, פה ארונות. פה האוכל, כמו שאמרנו. כאן זה המקרר. בוא נציץ הצצה בתוכו. והמקפיא. ובואו נציץ הצצה במקפיא. אתם זוכרים שהם להציץ לגלילה הזאת? יאללה תקנו.
אנחנו נאכל אותה בסוף אחד הסרטונים, או לא בסוף, בהתחלת. נכון, כי אנחנו הולכים לאכול אוכל, ואז לאכול את הגלידה. עכשיו, פה מחממים כאלה, פה עוד מחמם אחד, ודברים של אוכל ושתייה. ותרמוס. פה עוד כמה מדפים, פה מדף שקוף, פה עוד שתי מדפים. כאן זה מדף הממתקים. ופה נקרב אתכם על ממש יפה שלא רואים אותו אחי, אז קירבתי אתכם, הוא ממש יפה מכאן. ממש לא מבדיחה. תראו. תביא. הלו, מי בטלפון? קוקה. אוקיי. וכאן... זה השירותים של הארנבת שלי, אל תראי להם את הככה. וכאן המקום שמחממים. ובואו נעבור חדש. ופה המדפים למטה. פה מדיח. שעובד. פה זה, ופה פח. פה שקית פח, ופה כיסא. אין מושג למה הוא פה, אבל כיסא. פה יש מקום ספורט. פה שואב. פה שולחן האוכל שאפשר גם לתת עליו צעיר. אני ממליצה לכם גם לקנות סקווישים במקסטוק. וגם יש פורים במקסטוק. פורים במקסטוק. כל היום פורים במקסטוק. ולמה אתם הולכים להתחפש? תרשמו בתגובות, ואני הולכת להתחפש לשומר ממשחקי הדיונות. אוקיי, כאן יש עוד כיסא מנקה, ספורט קטן, המקום של אבא של שיילי שעובד, מעיל של אבא של שיילי, מחשב טוב, אני רואה. פה כל מיני תיקים, פה יש תמונה גדולה, יש פה חור, אני אומרת לכם, בגלל הארנבת של שיילי. ופה יש כל מיני פעילויות קטנות. ופה, וואו, רואים אותי. ואני הולכת לעשות כי זו מראה, אם מישהו לא מכיר מראה. וכאן אני עושה סתם פרסומת. בבית ספר עשינו חיסון, לא כאב בכלל. וזה מה שקיבלנו, היה בתוך זה ממתקים אפשר להכניס לזה מים ומוצאים מיד מים. נחזור לכיף. כאן כמו שאתם רואים זה המסדרון. כאן כמו שאתם רואים התמונה איזה תמונה? זאת איזשהו מקום מהעבר. כן, אתם רואים מהמראה את התמונה. עכשיו אתם רואים אותי מהמראה. וגם את שיילי, כמו שאומרים. חוזרים אחורה. חוזרים אחורה להתחלת הסרטון. כאן זה כזה מחמם. לא צריך להשתמש פה כרגע. זה מחמם מים. וזה עושה רוח שיכולים. וכאן עוד תמונה יפה. כאן חדר של שיילי, נדליק פה את האור. כאן אבא שלי ישן בינתיים. תמונה. זה היה ביום המשפחה הקודם. עושים לנו פעילויות בכיתה. פה זה השלט. מהממות, פשוט מהממות. פה זה השלט. למזגן היפה הזה. וכאן זכיתי מקום ראשון ג'ודו. איזה ג'ודו בראש? קראטה. בקראטה. ויש כאן זוכרת חלומות. שיהיה לאבא שלי חלומות טובים, וגם לי הייתי כאן. אוקיי, נעבור הלאה בחדרים. פה יש עוד ארונות. ארונות עם בגדים, בואו נצאת את זה. זה לא הכי מעניין. וואו, לא הכי וואו. פה שירותים. זה מקלחת. ושירותים. בלי שירותים. ופה שירותים שהם די מסתכים כרגע. וכאן זה חדר, ולא משנה. פה יש את האוהל שכל כך רצינו להראות לכם. שיילי מהצד שלך. מה? שיילי מהצד שלך. אני מהצד שלי נכנסת, שיילי מהצד שלה. יש פה המון דברים.
פורים במקסטוק, אל תשכחו, יש לנו היום פורים במקסטוק, עוד הרבה זמן יש לכם זמן לקנות, אבל לא לפספס את הזמן, אפשר עכשיו פשוט לקנות פורים במקסטוק. המקסטוק זה מקום נהדר. שלי. אוקיי, הנה שיילי החמודה שלנו. ששוכבת לישון. כאן זה הלישון שלנו. ומלמעלה יש לנו משהו, תראו אותי תקועה בזה. זה עושה אותנו נורא טוב. עכשיו יוצאים וזה משחק להטיל הקובייה. אוקיי, כרגע כמעט סיימנו. תשמעו ניגון של ציפורים. זה מה שהיה. אוקיי. עכשיו חוזרים, פה יש כל מיני דברים שאני לא הכי יודעת מה הם, אבל זה גם לא הכי משנה. זה גם לא הכי מעניין. נעליים, בסדר. פה נעלי הולנד. פה נעליים שלא הכי מעניינות אותנו. כמו נעלי הולנד הם עשויות מעץ. פה יש משחק די שבור, אז כדאי לשמור על המשחק. יופי, נכבה. עכשיו פה יש שרון. כאן יש כל מיני דברים למחשבים. יש כזה, דיסלייקים. זה לא הכי היה לעכשיו, אבל כן. כן, זה של דברים של פעם. משהו כזה חובר. מה? וזה דיסק מיוחד לטלפון של להתקשר. משהו כזה. אוקיי, עכשיו זה שירותים שרוקלחת. שירותים ומקלחת, יוצא שרוקלחת. זה מה שרשום פה, שרוקלחת, שירותים ומקלחת, יוצא שרוקלחת. כמו שאתם רואים, באמת יש פה שירותים ומקלחת, שיוצא שרוקלחת. אז אוקיי, שם יש גם את זה. זה לא המקום הכי מעניין או הכי חברותי, אז אנחנו יוצאים. ממד. טוב, זה די ממד ענק, יש בו מיליון דברים. כן, הוא לא הכי ענק, אבל כן, אפשר להגיד. בשביל משפחה כזאת כן ענק. אוקיי, המון דברים אי אפשר להסביר שום דבר, אז פשוט רק נראה משהו שאפשר להסביר. נסביר. אפשר להראות את זה, זה כובעים. אם אתם רואים. שם למעלה. אני שנייה רוצה המון להגיד משהו כובעים. לחברה שלי. טוב, אז בטעות העלבתי את חברה שלי, אבל אני רגע אלך לדבר איתה. טוב, אז דיברתי עם חברה שלי והיא הסכימה להיות איתי. אוקיי, הפינג פונג וחוזרים לממד. בסדר, לא פינג פונג. מזגן שפספסנו, מזל שחזרנו לפה, חוזרים לממד. והנה כדורי פינג פונג. איפה? שם פינג פונג. אבא שלי היה שחקן. איזה פינג פונג בראש שלי? טניס. ולא אומרים בסרטון איזה צ'יפס, אם שמעתם בהתחלה צ'יפס, זה היה בטעות. והנה, זה מנקה הכל. ושיילי, תדברי, מה זה? אין לי מושג מה זה. זה חגורות כמו שאתם רואים. של המכנסיים. שלא שלי. של אבא שלה ושל אמא שלה. נראה לי יותר של אבא. מחבט טניס. של אבא שלי. עדיף שלא להוציא אותו כרגע. מסתערת שיילי. זה בסדר. אוקיי, ונראה לי שסיימנו כרגע את הסרטון. ותראו את הבת המכוערת הזאת, היא ערומה. אני בשוק. כאילו ככה, תראו אותי. רק ערומה. יאללה, סיימנו את הסרטון, מצטערת שהיה כזה איתי,
מצטערות שעשינו קצת עיכובים. מצטערות שדיברנו אחד לשני לא יפה. ועוד פורים במקסטוק. אין מי שישים סטוק לפורים במקסטוק. ואין מי שישים סטופ ליום המשפחה. אז אפשר גם לעשות סרטונים של הבתים שלכם, ויהיה נעים להכיר. וזה מאוד מתאים ליום המשפחה. מזל שעשינו את זה עכשיו. תודה וביי. אל תשכחו אותנו. לעשות לייק. נכון. ולהירשם לערוץ. ולעשות עוד הרבה סרטונים. אנחנו עושות עוד הרבה. ולעשות מיליון צפיות. כמו שיש בשיר, הפצי יש לו 1,000,000 ומשהו צפיות. היום אני רוצה להגיע לסרטון ב100 לייקים. אוקיי, אז כמו שאמרנו, או 200, אם יש לי 100 אז 200. כמו שאמרנו וזה, אז גם תצפו בעוד סרטונים שלנו. מצטערות שזה כזה מהיר עשינו, אחד אחר השני, אבל אוקיי, שמחות שאנחנו עושות לכם, כי אנחנו לא עושות ברגיל, זה חדש לנו. אוקיי, אז ביי, כמו שאמרנו. ביי.